רובינסון ואני נמצאת ברעננה בביתה של הגברת מרים בן צבי, ניצולת שואה, לצורך תיעוד סיפור חייה. מטרות התיעוד הן הנצחה, זיכרון ומסר לדורות הבאים. מרים, תציגי לנו בבקשה את עצמך, שמך, שמות של ההורים, מתי נולדת והיכן. שמי מרים בן צבי של עכשיו, השם הקודם היה פרדארו, מריקה פרדארו. נולדתי ברומניה בעיר יאסי, שזאת עיר 99% יהודים, ולכן הגרמנים נכנסו ישר לעיר הזאת. ונולדתי ב-1935, 25 באוקטובר, היום יום הולדת שלי במקרה, באתם לצלם אותי ביום כזה, כן. נחמד. מזל טוב, עד 120. תודה, תודה לכם. כן. אוקיי, מרים, את יכולה בבקשה לספר לנו קצת על הילדות, מהכי ילדות מוקדמת שאת רק זוכרת, על המשפחה, ההורים, האחות. אחותי הייתה יותר מבוגרת ממני בחמש שנים, שמה חנה חיה, זיכרונה לברכה, לצערי היא לא איתנו, והייתה לי ילדות מאוד מאוד טובה עד המלחמה. הלכתי לגן, והייתה לי סבתא שהיה לנו בית גדול ברומניה, הסבתא גרה איתנו. מה היה השם של הסבתא? בית גדול. והיה לה, לסבתא, אמא של אבא, היה לה מפעל של חומת ושל אטריות. היא הייתה מאוד ידועה בעיר הזאת. מה היה השם של ההורים? של ההורים שלי, אסתר נסר, אסתר ולייבוביץ'. שם המשפחה הקודם, כן. היה לה לייבוביץ' עד שהיא ניסה לאבי. ואבי היה פרדארו סני. היה לו נגריה גדולה בעיר הזאת, נגריה עם היו לו שמונה פועלים. ושם המשפחה שלכם אז היה? פרדארו. שם כן. המשפחה פרדארו. פרדארו. ומה היה השם של הסבתא? של ליבוביץ', של אימא של אימא. אוקיי. אימא של אבא היה השם של פרדארו. כן. והייתה חצר מאוד גדולה, בחצר הזו, זה היה כמו חצי רחוב רמב״ם. זה גרו שם גם הסבתא מצד אבא, והסבתא מצד אמא גרנו ביחד בבית שלנו. והייתה לי דודה, אחות של אמי, שגרה גם כן, היה לה בית באותו החצר, עם בן ובעל, שהם נשלחו בזמן המלחמה לסיביר. היא בן יחיד, והיא עברה לגור איתנו, והיא עזרה לאמי, כי אמי הייתה צריכה לנהל את הנגריה, והיה לה גם מפעל של תפירה, של חולצות לגברים. למי היה? לאמי. לאמא? כן, לאמא. אז הדודה עזרה לה לגדל אותנו, היא הביאה אותנו לגן, לבית ספר, ואימא המשיכה לנהל את הנגריה ואת בית מלאכה לתפירה. אז הכל היה ליד הבית? הכל היה בתוך הבית. הכל, גם הנגריה? הנגריה היה בעיר. הנגריה הייתה בעיר. הנגריה גדולה, כן. היה בעיר. והתפירה זה היה חלק של הבית, כי היה בית גדול. להיות והמשפחה נהייתה קטנה, הצטמצמה. נשארנו בבית רק סבתא, אני ואחותי ואימא ואחותה. ועד שפרצה מלחמה... הרבה נשים, נשים. כן, נשים, כי כל הגברים נלחמו למלחמה. אבי ז"ל היו שבע בנים. משבע בנים נשארו שתיים שהם באו לארץ ונפטרו. שניהם נפטרו בגיל, בגיל שיבה טובה, ויש לי עוד דודה שתהיה בריאה, קוראים לה ביאנקה, גרה בחיפה, והיא
מתקרבת לגיל 90, והיא אישה מקסימה. בואי נחזור קצת לגיל 5-6. כן. את אומרת, היית בגן. בגן. והיו לכם, לכם גם חוץ מהמשפחה שכנים יהודים? כן, הרבה קהילה. שכנים, הרבה קהילה ושכנים כן. וחברות. הבית שלנו היה תמיד מלא כל חג. ואז בזמנם, בזמנו, לא היה ארוחת ערב סעודת פורים או סעודת ליל הסדר בלי חגיגה סתם כמו שפה בארץ. סדר של סעודת פורים היו מזמינים, היו להקה של כלזמרים. היו באים והיו מנגנים בלי, באף בית, בכל מצב שהיה, בלי, סעודה בלי הכלזמרים לא הלך. הם תמיד היו באים, מנגנים ושרים, ואמא זיכרונה ברכה, 3-4 ימים היה לו, היא הייתה הופעה מכינה כבר כל השבוע בשביל הסעודת פורים, חנוכה, כל חג. כן. זה נשאר, זה ילדים זוכרים. כן, כן, זה נשאר, ואני כאילו אתמול, כל הדברים, עד שפרצה מלחמה. כן. היו לך גם חברות בתור ילדה? הרבה חברות. יהודיות? כן, כן. היינו ברחוב פרוסקריה, קוראים לזה. כן. הרחוב הזה היה רובם יהודים. כן. בשבת היה, יכולתם לראות, הולכים לבית הכנסת, והיו הרבה בתי כנסת. כן. שהיו הולכים. ואני, את האמת, שהייתי בארצות הברית פעם הראשונה, לפני 20 שנה אצל הבן, וראיתי בשבת איך שכולם הולכים לבית הכנסת, אמרתי לבן שלי, ארץ, אתה יודע, זה מזכיר לי את הילדות שלי ברומניה, שלא רואים אף אחד, רואים רק אנשים לבושים עם טליתות, עם... הולכים לבית הכנסת. הם היו כולם דתיים או... לא, אבל שומרי שבת. שומרי שבת. שומרי שבת. וחגים ו... כן. כן. זה לא, במונסי זה דבר אחר. בסדר. אבל אז שומרי שבת היה קדוש מאוד חשוב. כן, היה גם רב בבית כנסת. כן. רב של הקהילה. היה רב של הקהילה, וכל רחוב היה לו את הבית הכנסת שלו. כי תמיד הבית הכנסת היה מלא. מלא אנשים. אז את היית הולכת עם ההורים, עם אחותך? כן, היו, היינו הולכים, היו לוקחים אותנו, ובזמן של איסקור היו מוצאים אותנו מהבית הכנסת. כן. היינו משחקים בחצר, היו מגרש משחקים, כן. נדנדות, כמו שהיום יש בגני כמו ששויים. כמו שיש היום בכל מקום. כן, היה ושיחקנו והיה כיף מאוד. טוב. את זוכרת ילדות שמחה הייתה לך. מאוד. ילדות טובה. ילדות טובה מאוד. כן. ואני מאוד אהבתי כינור. כינור? כינור, כן. באיזה גיל? את ניגנת? כן, ניגנתי. באיזה גיל? 10 שנים. קנו לי, אני בגיל 6 התחלתי לנגן. מה את אומרת? כן, אמא קנתה לי כינור וניגנתי, ועד שבאו עד שפרצה מלחמה. המלחמה, פרצה מלחמה, התחילו להתפזר, הגרמת, אפשר להמשיך. השאלה, אם יש לך עוד משהו להוסיף על גיל הילדות, בת כמה היית, כשפרצה מלחמה, בת כמה היית? בת 7. בת 7. כן. זאת אומרת, הספקת ללכת לכיתה א'? כן, לכיתה א' וכיתה ב'. א' וב' עוד למדת. שנכנסו, פרצה מלחמה, ודבר ראשון, נכנסו הגרמנים לרומניה, רובם נכנסו קודם ליאס, לעיר היאס. וברומניה, הם כבר עמידו, היו חיילים שעמידו רכבות בתחנת רכבת, אני זוכרת את זה, כאילו שזה אתמול. כל יום היו מוצאים, היו אוספים מהרחוב, נערים, גברים, את כל הגברים.
נערים, ילדים היו אוספים ומכניסים. את הבנת מה הולך בכלל בגיל כזה? כן. אז נכנסו, אני הלכתי לבית ספר, זה היה דצמבר, חורף. אנחנו למדנו בלי אש, לא אפילו את האחים. היה אח, איך קוראים לזה אח? כן, אח. בקיר. כן. ולמדנו בקור אז, ואני זוכרת, היית הולכת בשלג עד הברכיים היה שלג, והיית הולכת לבית ספר, אמנם זה לא היה רחוק. ואחותי באותו יום שקרה האסון הזה, אחותי הייתה בבית, היא הייתה חולה עם חום גבוה, היא נשארה בבית. ופתאום אנחנו לומדים, נכנסו, פרצו את הדלתות, את החלונות, כי הכל היה סגור. את היית בכיתה ב' אז? בכיתה ב', כן. וזה היה התחלה, בדצמבר זה היה. ונכנסו לבית ספר, אנחנו לא הבנו מה הולך, שברו את ה... היה עם וילונות שחורים שלא יראו את האור. כן. הכל נכנסו כמו חיות, כמו חיות טרף, שוברים ונכנסים לכיתות. אני קצת מתרגשת, כי זה כאילו אתמול זה קרה, ואני נכנסתי מיד, צחפתי, והבנתי, כי הם נכנסו עם המגפה, עד היום אני לא יכולה, אני לא אוהבת מגפיים, כי זה מזכיר לי מאוד את הגרמנים שנכנסו עם המגפיים, עם הרובים, והרביצו, והייתי בבית ספר של בנות, קראו לבית ספר הזה שטרן, הרגו את כל הבנות ואת המורים, אבל קודם הם נאנסו כולם. ואני סחבתי ילדה, הייתי רזה, גם הילדה הזאת הייתה חברה שלי, שישבנו ביחד על יד הספסל הלימודים. הכנסתי אותה בכוח, היא לא רצה, אבל בכוח הכנסתי אותה לאח, והסתגרתי בתוך האח. בדלת של האח היה שלבים של ברזל. ואנחנו התחסנו עם גחלים, אבל הם היו כל כך עסוקים, כל כך בפראות חייתי, גם חיה לא מתנהגת כמו שהם התנהגו. ולא הבנתי, כי הייתי ילדה בסך הכל בת 7, עוד לא היה לי 7, אני לידת אוקטובר, זה היה דצמבר, הייתי בת 6.5. וראיתי דבר שכאילו שעכשיו, אתמול זה קרה לי, ואני לא אשכח את זה בחיים שלי, אי אפשר לשכוח. ולקחתי את הילדה הזו ואנחנו חיכינו, ופתאום אנחנו, והיה שמועה שנכנסו לבית ספר של הבנות, ועשו מה שעשו, אף אחד לא נשאר בחיים, רק אני והילדה הזאת, כי אנחנו התחבאנו בתוך האח. מכל הבית ספר. כמה היו שם, מאות? כן, היו... 4-8 כיתות, והיה כל כיתה, היו בסביבות 30 ילדים, וכולם, היו גם לא יהודים, אבל רובם היו יהודים, זה בית ספר יהודי, רק נוצרים מעט מאוד שהיו לא יהודים, כי למדו גם על החגים, למדנו את הדרך היהדות. אבל הרגו את כולם, גם את ה... את כולם נהרגו. ואחר כך באו... בעיריות, פשוט בעיריות. בעיריות, במכות, היה לו את ה... עלות. עם עלות. מכה, ילדה, בראש זה לא צריך הרבה. ואת הכוח שלהם, כוח של חיות, חיות טרף. ואז... פתאום אני שומעת והיינו מולפות שתינו, החברה בכלל לא היה לי מי לדבר, היום שתהיה בריאה, אבל היא לא בריאה, היא מאלצהיימר והיא לא זוכרת הרבה. היא נרדמה מרוב פחד, ושראיתי שבאו משטרה רומנית והתחילו להוציא דברים, את הגופות, ואני הבנתי שזה קצת קשה להיזכר, זה כאילו עכשיו אני רואה את זה.
ובאו הרומנים והוציאו וסידרו את הכל, ופתאום אני פותחת את הדלת, פחדתי, ובאו ההורים גם, כל ההורים של הילדים. אז הרגשתי איזה ביטחון, והחלטתי לצאת מהמרבוע. ויצאתי וסחבתי את העמדה יחד איתי, ואמא הרזיקה אותי שבוע ימים ביד, היא לא האמינה שאני בחיים. לא האמינו שאני נשארתי בחיים. כן. והיא היום, החברה הזו גם כן גרה בתל אביב, היא סבתא, היא נשואה, יש לה נכדים והכל, אנחנו בקשר עד היום, כמו משפחה. כן. חג, שבת, בזמן האחרון, מאז שהיא קצת, היא חלתה והיא לא כל כך זוכרת, היא דרדרה. אני לא יודעת אם זה מהמצב, אבל זה מה שקרה. ואז אנחנו... איפה הייתה אחותך? אחותי הייתה חולה ונשארה בבית. נכון. כן, זה היה המזל שלה. נכון. ואמא ודודה לא עזבו אותי, רגע, שבוע ימים החזיקו אותי ביד ולא, לא האמינו שאני קיימת. והיו לוויות קשות מאוד באותו היום, מאוד מאוד מאוד. אי אפשר לתאר את זה, את הזוועה הזאת. אני לא מאמינה שלקחו אותך ללוויות. כן, כי רציתי, בכיתי. כן? וכן, בכיתי ולקחו אותי בידיים, הדודה הזאת הרזיקה אותי, הייתי רזה, הייתי רבע עוף. הרזיק אותי בידיים, אבל הרזיק אותי חזק, שאני לא אתעלב, שאני לא אלך לעולמי, אז באותו הזמן היה מאוד מאוד קשה, וזהו, וחזרנו הביתה. אבל אחר כך, בזמן המלחמה, אבא לא חזר עכשיו. הסיפור נגמר עם הבית ספר. אמא הייתה צריכה לנהל את הנגריה ואת המתפרה, מה שהיה בבית. הדודה גם עזרה, הם שתיהם עזרו אחד לשני. ואחרי המלחמה חזרו כל החברים של אבי, מי שנשאר בחיים, חזרו ואמרו שראו את, שירו באבא בראש, הוא קיבל כדור בראש. רגע, הוא התגייס או מה? לא הוא, הוא היה מגויס את כל הגברים. הוא היה מגויס? הוא היה מגויס במלחמה. אבל הוא היה, היהודים הלכו עם טלאי צהוב. החיילים היהודים הלכו עם טלאים שלא ירגו חס וחלילה מישהו אחר ולא יהודי. אז הלכו, ושנודע לאמא שאבא לא יחזור יותר, שהוא נשאר בשדה קרב. ואז אמא החליטה כבר דיין, אחרי המלחמה, הבן של הדודה לא חזר מסיביר, הדוד גם לא חזר מסיביר, והאבא לא נשאר, מה שנשאר לנו. עוד בזמן המלחמה נפלה פצצה בדיוק במקלט, והסבתא נהרגה. היא רצה לצאת ובדיוק אז נפלה פצצה למקלט, היה מקלט בחצר. היא ניסתה לצאת להביא לי דבש. אז היא קיבלה את החלק מהפצצה, היא נהרגה ואני ראיתי את זה גם. וזה אחרי שסבתא נהרגה ואחרי שסבתא מצד אבא הייתה במקלט שלה, גם כן היה בחצר מקלט גדול, אבל היא לא הייתה איתנו, וזה מה שהציל אותה, שהיא נשארה בחיים. היא דרך אגב, היא נפטרה בגיל 99, עם כל השיניים שלה פה בחיפה. מה את אומרת? זיכרונה ברכה, כן. אז אתם ביליתם הרבה במקלטים. כן, היינו הרבה במקלטים, עד שנגמר. אבל בזמן הזה שהגרמנים היו ביאסי, אז הגרמנים עמדו בתחנות רכבת ושמרו על היהודים שלא יברחו. היו גרמנים שהיו תופסים את היהודים ברחוב, בחנויות, איפה שבא,
יכלו רק לקחת, המיס אותם בתחנות רכבת, ועמדו חיילים, זה אני זוכרת. עכשיו, היה לי עוד, אני לא דיברתי אף פעם יידיש בבית. אחותי כל הזמן דיברה יידיש, היא רצתה להוכיח שהיא יודעת הכל. ומה שהיא שמעה, שסבתא הייתה באה, הייתה מספרת לסבתא שהיא יודעת, והיא הקשיבה גם מה שמדברים בין הסבתא והאימא, דיברו, אימא שלי הייתה קלטה של הסבתא, כן, היה אימא של אבא. כן. והיא, כל אחר כך היא רצה להוכיח שהיא יודעת הכל מה שנעשה בבית. כן. וממנה נזהרו, ממני לא נזהרו לדבר, כי אני אף פעם לא פתרתי את הפה שאני יודעת יידיש. אני הבנתי את הכל וידעתי את הכל, אבל ידעתי אם אני אפתח את הפה ואני אגיד שאני גם יודעת, יסגיר אותי בחדר שלי ולא ייתנו לי לצאת, ואני לא אוכל להיות בין הדודות והדודים, הדודות, לא היו גברים. ואמא הייתה עושה עם הדודה, הייתה הופעה עוגיות בבית, ויין חם, והיה 18-15 מעלות מתחת לאפס, והיא הייתה, הייתה מתחפשת לגרמניה, הייתה אישה בלונדינית, ושמה לה עצמות, והתחפשה, וזה היה לי תמונה ממנה, אבל אין לי אותו בבית, אני אספר לכם למה. התחפשה לגרמניה, והיא הלכה וחילקה, והיא למדה כמה משפטים גרמנית, והיא חילקה להם יין, לא יין, בירה. בירה, והייתה שמה חרל של עכברים. וכל יום, ולזכות זה, רכבות לא יצאו, כי החיילים השומרים, הם היו, הם נפלו, הם מתו מהרל. ומי לא ייקח יין חם ועוגיות, הייתה עושה עוגיות משמרים, משהו, רק מהריח אפשר למות. אז הם אכלו ולא יצאו. אז הגרמנים הבינו שזה מעשה יהודי. וחילקו חוזים. אמרו שאם מוצאים עוד חייל בתחנת רכבת מת, אז זה מוצאים על כל חייל 100 יהודים, זקנים, ילדים, תינוקות, לא משנה. 100 במספר על כל חייל. אז אמא הפסיקה עם זה, והבינו שזה מעשה יהודי. אבל לזכות זה, הרבה יהודים ניצלו ביאס, והרכבת לא נסע. אחר כך, שהרוסים נכנסו לרומניה, גרשו את הגרמנים. אז אמא החליטה... מתי זה היה? 48, אני חושבת, 47. לא, לא, 44, סליחה, 45. כשהמלחמה הסתיימה. כן, כן, זה היה, הייתי בת 10. כן. המלחמה הסתיימה קצת לפני זה. כן. ואז זה היה ב-45. 44, אני חושבת. אוקיי, בערך. 44. ואז מה היה? ואז אמא החליטה למכור את הכל, ואז אסור היה לעזוב את רומניה, לא נתנו לצאת. לא עלו על האונייה או על אווירון ונוסעו, לא נתנו לצאת. כן. היינו צריכים לגנוב את הגבולות, והגענו ברגל עד האוסטריה כמעט. הצליחה למכור את זה לגויים? הצליחה למכור את הנגריה, כמה שהיא יכלה... קיבלה, היא לא עשתה חשבון, אבל לפני זה החליטה למצוא את אבא, לחפש את אבא שלי בזה קרב. אז בזמנו לא החזירו את החיילים הביתה, נשארו בזה קרב. ואימא שלי, זיכרונה לברכה, החליטה ללכת לחפש אותו. ידעה איפה הוא נלחם? ידעה איפה בערך, היא עוד היה שני... חברים שלו, שהם נתנו לה בדיוק איפה לחפש. כן. ואז היא, היה לה בדיוק כתובת ואיך לחפש אותו,
והיא חיפשה מקום, זה היה, הייתה צריכה לנסוע כמה ימים ולילות עם הרכבת, חיפשה באיזה כפר, משפחה מעט מאוד שיהודים גרו בכפר, אבל היא מצאה איזה משפחה, משפחה עם שתי ילדות שהם גרו שמה, והיא הייתה ישנה שמה, וזה היה קרוב לשדה קרב, איפה שהיא הלכה לחפש. והיא דרך אנשים, דרך חברים, משפחה, קיבלה את הכתובת הזו. והיא באה למשפחה הזו, והם לא רוצו ממנה כסף, הם ידעו לאיזה מטרה שהיא מגיעה, אז היא החליטה לחפש, לנסוע ולחפש את אבא. לבד היא נסעה? לבד, היא נסעה עם אח של אבא. זה שהדודה נמצאת, השבוע דיברנו על זה. והוא בינתיים חלה, היה לו דלקת ריאות, אז היה מלחמה, והיא החליטה ללכת לחפש לבד. והיא מצאה אותו, הוא היה כבר אכול, הגופה הייתה אכולה. והיא מצאה אותו מהמספר של הדיסקית. של הדיסקית, והיא רקמה את המספר של הדיסקית, אותו מספר היה לה גם על הטלאי הצהוב. והיא רקמה את זה עם חוט חזק, שזה לא, אני חושבת שזה מין ניילון, שזה לא מתקלה. לא מתקלף מהר. והיא הכניסה במעיל תמונות, היא עטפה את זה בתוך הרבה הרבה דברים, בגדים, שלפי התמונות הכירה, לפי העטיפה הכירה שזה, הוא לא הכירה את הגופה. עכשיו היא חזרה למשפחה הזו, אבל היה שלג עד חצי גוף, וכל פעם, דרך אגב, סליחה, היא הייתה מחפשת זה לקח חודשיים. וואו. והיא הייתה באה כל שבוע הביתה להחליף בגדים, להתרחץ ולחזור, כי לא היה שם מקלחת אצל המשפחה הזו. היו מתרחצים, לא, היו מוצאים מים מהבאר. ועל כל זה אני יודעת, כי היום היא הייתה באה ומספרת לאחותה, לדודה שלנו. והיא... ביידיש? ביידיש, כן. הכל ביידיש, שאנחנו לא נבין ולא נדע. והיא סיפרה גם לאחים של אבא שלי, ולכן הם הלכו גם לעזור לה, אבל כשהיא מצאה כבר את האבא, היא הייתה לבד. והיא עשה סימנים עם אבנים, היא באה למשפחה הזו, והיא סיפרה את הכל. הבן אדם הזה היה סנדלר, והיא הייתה תופרת. הוא עשה ארגז, והוא הלך עם האמא, והוא עזר לה לאסוף את הגופה, והכניס אותה לארגז, והיה לו עגלה, ולקחו את הארגז לבית איפה שהם גרו, עם הגופה. ואז, אני לא יודעת, הדוד בא, האח של אבא שלי, בא לקח אותה ברכבת. היא נסעה ברכבת לחזור לעיר שלנו, להביא אותו לקבורה בעיר יס, בבית קברות יהודי, יש שם. והיא נסעה ברכבת, ואז היו הרוסים היו ברכבת. והיא הייתה אישה יחידה עם עשרות, מאות אלפי, כל הרכבת היו רק עם רוסים. כי אז רוסים היו ברומניה, הם גירשו את הגרמנים, כן. הם כבשו את רומניה, אתם בטח זוכרים את זה. כן, כן. והתחילו, היא הייתה אישה בת 35, הייתה אישה יחידה ברכבת, והרוסים יודעים לשתות ויודעים להשתולל, וניסו, הם חשדו בה שהיא מרגלת. ועד שהיא כנראה כבר הגיעה לאגמת נפש, והיא אמרה, אני לא מרגלת, והיא פתחה את הארגז והיא סיפרה להם, הנה,
זה הנשק שאתם חשבתם שאני מביאה. את כל הסיפור הזה, אני יודעת שהיא באה וסיפרה את זה בבית לכל המשפחה שהגיעה. זה אחרי הלוויה של אבא. אז שברכבת ראו את הדבר הזה והיא סיפרה להם, היא ידעה רוסית, כי היה כבר רוסית ברומניה. והיא ידעה קצת לדבר, והיא סיפרה להם שהם ממש נתנו לה את הכבוד הכי גדול שיכול להיות. סגרו את הארגז ושמו את הארגז על ספסל ונתנו לו את הכבוד כמו שנותנים למת. כל הזמן דיברו על זה בבית. הייתה גיבורה, הייתה גיבורה אמיתית. גיבורה שאין כמוה, ולא רק זה. היא עשתה עוד הרבה מעשים גבורים. היא הייתה ידועה כגיבורה בעיר, והיא קיבלה, אני אגיע לזה. והיא שמעה, הם אמרו, לא, את לא מורידה. את אישה, אנחנו נקבד את הכבוד של המת. לקחו טנדר צבאי שהגיעו לרומניה, ליאס, לקחו טנדר צבאי שלהם, אז מה שהיה של הרוסים, שמו את הגופה, את הארגז עם הגופה לטנדר, לקחו את אמא וכל החיילים, הביאו אותה עד הבית שלנו. עם כבוד גדול, ואני ישב, שיחקתי בחוץ בחצר עם חברות, הייתי בסך הכל, עוד לא היה לי שבע. פתאום אנחנו רואים, וכל השכנים מאוד נבלו, כי ידעו מה היא עשתה בזמן המלחמה. חשבו שבאים לעצור אותה, או נבלו כולם. אבל אחר כך באו והביאו אותה, את הגופה עד הבית הכנסת ברומניה, והשתתפו בלוויה כל הנהגים, כל החיילים הרוסים שהיו בטנדר הזה, השתתפו בלוויה של אבא שלי. והיה עיתונים, כל התמונות צילמו את זה, וזה היה בעיתונים. כשהייתי הולכת לבית ספר, הייתי רואה כל העיתונים בחנויות, היה בחלון ראווה, העיתונים וסיפורים הסיפור. על אמא שלי. זה סיפור מדהים, כי אני שמעתי על הרוסים, כן. שהם לא היו כאלה נחמדים. בדיוק. ממש כן, לא. הם ניסו גם להתעסק איתה, כי הם לא האמינו לה, חשבו שהיא מתחפשת למרגלת, שהיא גרמניה כן. ומרגלת לטובת הגרמנים. אבל ששמעו את כל הסיפור, ואז נתנו לה את ה... באמת, זה היה מרגש, כל העיר דיברו על זה. כן. וכשהייתי הולכת לבית ספר, הייתי רואה את כל העיתונים וכל החנויות בבית ספר דיברו על זה, ואני, אמא הייתה באה לבית ספר והייתה מספרת. כי הבית ספר הייתה צריכה להשתקם אחרי אסון, זהו, מה שקרה. זהו, אז רציתי לשאול. זה לקח, כן, זה לקח כמה חודשים. אני יודעת, לקראת הקיץ, אחרי פסח, חזרו ללמוד. עד פסח לא למדו, אני זוכרת לפי החגים. אבל היו בטח מעט תלמידות. כן, בפחד. כל ההורים ישבו וחיכו, לא נתנו לילדים להישאר לבד. יחד עם ההורים נכנסו לכיתות, אני זוכרת. אז זה לקח, עד שנרגעו הכל, זה לקח איזה חודש. ואז אחרי זה, עכשיו אם אמרה, אבא קבור בבית קברות יהודי, אני כבר יודעת מה קרה איתו, נוסעים לפלסטינה, אני לא רוצה שהבנות שלי ידעו מה זה מלחמה. אבל שבאנו לארץ, אז אמא החליטה למכור את הכל, למכור את הבית, למכור את הנגריה ואת המתפרה, וחלק עכשיו היו לה הרבה דברים, כלי כסף ופמותים גדולים, זה סיפור מפני עצמו, והמשפחה הזו לא רצה לקחת את הכסף מאמי, כי הם ידעו לאיזה מטרה היא הייתה אצלם, היא הייתה כמה חודשים, והיא הביאה להם את כל ה...
כלי כסף וקריסטלים וכל מה שיכלה רק להביא להם, הם היו עניים מאוד, הביאה להם וגם כסף השאירה להם, ואז היא ידעה שהיא הרזירה להם יותר מה שהיא, יותר מגיע להם מה שהיא נתנה להם, אבל הם לא רצו ממנה כלום. ואז סדרה, אז אנחנו עזבנו את רומניה, החלטנו לנסוע ל... שעזבנו את הכל, הרסנו. באיזה שנה זה היה? היה ב-48, אחרי המלחמה, 47. היינו שנתיים בדרכים. כן, אבל את, זאת אומרת, את בינתיים למדת בבית ספר עד אז? לאיזה כיתה הגעת? לפני שעזבתם? בית, זהו, אני גמרתי בית, לא המשכתי. לא המשכתי ג' בזה. אחר כך שהגענו לאוסטריה, נכנסתי לבית ספר. ואז... רגע, אבל לא היה... לא היה משהו עוד בתקופת המלחמה, כמה יהודים היו? היו הרבה יהודים ביאסי? נשארו, כן. כמה היו בהתחלה? היו הרבה? כמה היו? היו... את יודעת... היו הרבה, היו כמה מיליונים. היה עיר גדולה מאוד. כן, היו איזה שתי מיליון בטח נשארו, אבל על פי רובם היו נשים וזקנים וילדים. גברים לא היו, מעט מאוד. חלק נהרגו, חלק נרצחו, חלק גדול נשלחו לסיביר ולא חזרו משם. אז איזה אחוז בערך נהרגו, את יודעת? כמה? 50 אחוז? נהרגו יותר, 50 אחוז יותר. 60 אחוז, כן. כן? כן, נהרגו 60 אחוז. אני יכולה בדיוק לשאול את הדודה שלי. אם אתם אפשר עוד לתקן אחר כך, אני אשאל אותה, אבל 60 אחוז. לא צריך לדייק, כן. פחות או יותר. עכשיו... אבל רגע, בתקופת המלחמה, אתם כל הזמן הייתם בבית, או שהיה זו תקופה שהייתם צריכים להתחבא מהגרמנים? או... לא, זה הגרמנים, אנחנו היינו במקלטים. כל הזמן, במקלטים, ולא ראו שיש מקלטים. הבתים היו ריקים. רוב המלחמה היינו כל הזמן במקלטים. במקלטים, והיה אוכל, והיינו שם, ישנו שם. כל זה... הגרמנים גם באו לחפש אתכם? לא, זה היה מוסווה. זה היה מתחת לבית. הם לא ידעו. לא ידעו. אבל הבתים היו ריקים, היו נכנסים. לא חיפשו לגנוב או משהו. חיפשו רק להרוג. את היהודים, כן. כן, לרוק זה מה ש... לחסל את היהודות, אבל הם לא עסקו ואף אחד לא עסקה. גם הפרסי לא יעסקה את זה. החמג'ד. איך היו הרוסים? שהרוסים הגיעו? הם היו די... הם לא עשו גם פרעות ביהודים? לא, לא. הם דווקא... לא, הם היו בסדר, אבל הם לא היו הרבה זמן. הם היו איזה שנה, אני חושבת, שמרו על זה, אבל הם היו בידידות עם הרומנים, עם המשטרת הרומנית. ואתם עזבתם אחרי שהרוסים עזבו? הרוסים עזבו, כן, כן. אחרי זה, אמא החליטה, אין מה לעשות, היא לא רוצה שהבנות שלה ידעו מה זה מלחמות, ומה זה לסנות אותנו בגלל היהודות. היא מחליטה למכור את הכל ולעזוב את רומניה, לנסוע שעמדה להיות מדינת ישראל, אבל אז הייתה עוד פלסטינה. אז איך הצלחתם באמת לצאת? אז זהו, הבעיה לצאת. היה, נסענו, הייתה, רכבות היו חופשיות, חופשי. נסענו ברכבת איזה שבוע ימים, ושירדנו עד טרנסילבניה. בטרנסילבניה היה שם מחנה של פליטים שברחו מרומניה מכל מיני מקומות, והיינו שם, ומשם היו לוקחים אותנו מדריכים, היו מדריכים או לוקחים 30, קבוצות של 30 איש. מדריכים ישראלים? לא, מדריכים משם, כן. ושהעבירו אותנו את הגבולות בלילה. פעם הראשונה תפסו אותנו בגלל שתינוק
בכה. היה איתנו משפחה עם תינוק, הוא בכה ותפסו אותנו והחזירו אותנו עם עגלות של צוענים, המיסו אותנו ורצו להחזיר אותנו בחזרה לרומניה, ליאס. לכל אחד מאיפה שהוא בא. אבל אמא שלי לא הסכימה, זאת אומרת אין לי מה לחזור לשם. והיה לה הרבה כסף והיא, זה אומנם לא נעים להגיד, אבל היא עשתה כיסים בתחתונים. בתחתונים אני זוכרת, היו לה כיסים ששם היה לה כסף, היא מכה את כל הרכוש, והיה הרבה רכוש, הרבה כסף. אז היא נתנה להם שוחד. היא נתנה שוחד למדריכים. פעם השנייה לא רצו לקחת אותנו, אותי, אחותי, רק מגיל 12. את אחותי הסכימו, ככה היינו רק אני, אמא, אני ואחותי, אמא ודודה, אחות של אמא. היינו ארבעה אנשים במשפחה שלנו. כן. ולא רצו לקבל אותנו בגללי, והציעו לאמא שלי למסור אותי לאיזה בכפר, להשאיר אותי לאיזה משפחה בכפר. והיא לא הסכימה, והיא נתנה את הבת יהלום, נתנה עוד הבת, אני זוכרת, היא הוציאה מאיפה שהיא הוציאה, והיא נתנה לה מדריך, והבטחתי, אומר, לא, אותי הוא לא לקח כי היא מתחת לגיל 12, הייתי ילדה בת 7.5. כן. והייתי רזה, והייתי נראית עוד יותר קטנה מגיל, אז לא, בשום אופן לא הסכימו. ואמא, אני יודעת שהיא לקחה אותו בצד, והיא נתנה לו חבילה גדולה של כסף בשביל לקחת אותי, אבל בתנאי, אם אנחנו רואים דובים או קופים, גורילו, יערות, ברומניה מלא דובים לבנים, דובים, גורילות, קופים, הבטחתי לו לא לצעוק והסגרו לי את הפה. ואז היא החליט, אז המדריך הסכים לקחת אותנו. אז אני אמרתי, לא, לא צריך. אם, אני עברתי, אני כבר יודעת לשתוק. ועברנו, ואני לא אשכח את זה, היה איתנו זוג של ילד קטן, זה ילד קטן, והרגו אותו, קברו אותו ביער בשביל שיוכלו לעבור בקבוצה שלנו. זה בחיים, לא אשכח את זה. והייתי בסך הכל, לא יכולתי לראות את האנשים האלה. הם ניסו לקחת לי את היד, כי באו, המדריך אמר, אנחנו עוברים עכשיו, יורדים ירידה גדולה, אני קצת מתרגשת עליי, על התינוק הזה. ילד בן שנתיים היה, לא, הוא היה תינוק. השנתיים בגלל שבקבוצה ראשונה זה היה. ואיכשהו עברנו ונתקמנו בלהקה של דובים. והמדריך אמר לכולם לשכב על הרצפה, ואני נשכבתי והוא העיר לאמא שלי מהר לסגור לי את הפה. אמרתי, לא צריך. נשכבתי ועשיתי את עצמי מתה, והדוב עבר עליי וכולם חשבו שהוא הרג אותי, שהוא דרך עליי ולא צריך יותר. דריכה אחת של דוב, ילדה קטנה, ילדה רזה, קמתי ודודה שלי התעלפה, אני לא אשכח את זה. היא התעלפה שירתה שאני קמתי חיה ולא קרה לי כלום. וזה, למדתי בחיים שלא, אני לא יודעת, כנראה שאלוהים אוהב אותי. אז עברתי את זה בשלום, ואמא הייתה מאוד גאה בי, והיא אומרת, את יודעת, אם אנחנו נזכה להגיע לווינה, לעבור את כל הגבולות, כי היה לפנינו עוד הרבה לעבור מטרנסילבניה להונגריה, ועברנו דרך שדות, שהרסנו הרבה ירקות, הרבה, לא סתם שנו אותנו ולא רצו לעזור לנו, כי העיקרים עבדו קשה, ועברנו דרך שדות שהרסנו את כל התוצרת שלהם. אבל זה לא, זה היה מאות אנשים, וכל לילה מאות אנשים. בסוף, ואמא הבטיחה, אם אנחנו מגיעים לווינה, אני קונה לך כינור חדש. וזה היה המתנה שלי.
כשהייתי בת 10, היא קנתה לי תינוק חדש, אבל עד וינה, אנחנו עברנו גם את בודפסט, הונגריה. ושם, כשהגענו כבר בבודפסט, זה היה גם אחרי המלחמה, יש הגשר, אולי הייתם, גשר גדול בבודפסט, דנובה, שעובר מעל ים דנובה, אני חושבת. כן, כן, מעל דנובה. דנובה. והדודה החליטה, היינו 3 ימים, ואחרי 3 ימים היינו צריכים לצאת לדרך חדשה, אבל גם בנסיעה עם, מסעיות. היינו במסעיות והיו מכסים אותנו שלא ידעו שמעבירים אותנו בהסעה, וחלק הלכנו גם ברגל. את האמת שאני שומעת עכשיו בחדשות, שאני רואה שמסתננים ממצרים, הסעודים, כואב לי הלב עליהם. אני כל כך מבינה אותם, כי אני עברתי את זה על בשרי בתור ילדה. ואז הדודה החליטה לקחת אותי לטייל. ואז היה רוסים... בבודפסט? בבודפסט. היה לנו 3 ימים להיות שם. והיינו לא רחוק מהגשר הזה, והדודה החליטה לטייל איתי בבודפסט, כבר היה אחרי המלחמה, אבל עוד היה כל הרוס, הכל אנשים הלכו למכור רוגיות על תבניות, עם, על הגוף במקום, אין, לא היה חנויות. והיא קנתה לי עוגה, והיא לקחה אותי לטייל על הגשר. הגשר, בצד שני היה רוסים, עוד אז היו הרוסים, היו בהונגריה, ובצד אחד היה הונגריה. והיא לא ידעה, אנחנו הלכנו, הלכנו עד סוף הגשר, והיא חשבה שעושים את כל הגשר ברגל וחוזרים. אבל תפסו אותנו הרוסים, וחשבו על הדודה שהיא מרגלת, ואני כאילו, אני לזכותי היא שחררו אותה. והחזיקו אותנו 3 ימים, ואף אחד לא חיפשו אותנו. אז לא היינו שוב פעם במעצר, ישנו על הרצפה, ללא אוכל, ללא מים. ובסך הכל הייתי בת 10, אבל כבר, ולא ידעו, לא יכול, הקבוצה לא יכולה לצאת לדרך כי אנחנו חסרים. אז פנו למשטרה והתחילו לחפש והתברר שאנחנו בצד הרוסים, ואיכשהו באו, אני זוכרת, שוטר, ובאו עוד 2 חיילים רוסים, ונתנו לנו, נתנו לי איזה חתיכה לחם יבש, ונתנו לנו, הוציאו אותנו, פתחו לנו את הדלת, הוציאו אותנו ואמרו, תלכו, תעברו בחזרה לצד של ההונגריה. אז... את לא יודעת איך זה... מה? אולי אמא שלך עוד פעם נתנה שוחד. לא יודעת. זה לא ידוע לי. אבל ברכבת שנסענו, שעזבנו את רומניה לפני, סיפרתי לאמא את הכל, על הרעל, על האפייה, על הסבתות, הכל הכל סיפרתי לה. והיא נשארה עמומה. שאת יודעת. שאני יודעת, ידעתי על הכל, אבל אני אמרתי, אם אני הייתי מדברת, היית מסלקת אותי מהחדר, כמו את חנה, אנה קראו לה ברומניה, זיכרונה לברכה. עכשיו, הגענו להונגריה, עזבנו, שוב נסענו במסעית עד גבול אוסטריה, וחלק מאוסטריה הלכנו ברגל, ירדנו איזה אר, כל הלילה הלכנו ברגל, ירדנו והגענו ללינץ, עיר לינץ. כן. ושם עשו לי גם את הבת מצווה. הייתי בת 12. וואו. כן, עשו לי את הבת מצווה שם ונשארנו. רגע, את אמרת לי שהיית בת 10 בבודפסט. טוב, זה לקח חודש עד שהגענו מבודפסט לווינה, באוסטריה. אז איך כבר נהיית בת מצווה? לא, בת מצווה זה היה בלינץ אחרי וינה.
היינו בווינה השנה. כן, אחרי וינה. אז את לא, כן, לא אמרת שהיינו בווינה. זהו. אנחנו מתי הגעתם לווינה? הגענו מהונגריה, הביאו אותנו במסעית, והלכנו ברגל גם כן, עד שהגענו לווינה. לווינה. היה, בווינה היה ברחוב, זכרת אותו, רחוב מאוד שטראוס. ואז שם היה מחנה שקיבלו את כל הפליטים שברחו מהונגריה, מפולניה, מרומניה, קלטו את כולם, ואז היה לנו כבר טוב, אמא נכנסה למטבח, היא הייתה בשלנית, היא בישלה לכל האנשים. זה מחנה שמי ארגן, מי ארגן את המחנה? ג'וינט, זה הג'וינט. הג'וינט ארגן את זה. ואז היה לנו באמת טוב, הייתי בבית ספר והלכתי, ואז אמא קנתה בווינה, היא קנתה לי את ה... קודם בווינה, היא קנתה לי את הכינור והלכתי לבית ספר לנגינה, ובאמת היה... התחלנו להרגיש חזרה להיות בני אדם. והיינו שמה... רגע, אז... את למדת בית ספר לנגינה וגם בית ספר... כן, בבית ספר לא יסודי. שלה. יסודי, אבל של הקליטה, היה שם בית ספר של העולים, של כל הילדים. אבל... למדו שם בכל השפות? כן. השפות היה בגרמנית. בגרמנית למדו? בגרמנית, לא היה בעברית. אבל היו חלק, למדנו, מה שהבנתי, הבנתי, מה שלא הבנתי, לא הבנתי, אבל היינו נוסעים. היינו נוסעים לטיולים גם, היה לנו, ממש היה לנו טוב, את 10 חודשים שהיינו שם, גם עשיתי סקי, אבל את הסקי לא הייתי, עשיתי בווינה, אחרי ווינה לקחו אותנו עוד פעם במסעיות, חיסו אותנו עם פרזנטים שלא ידעו מה מעבירים, והעבירו אותנו, כי אז היה הכל בסדר. הכל עבודה של ג'וינט כדי להעביר את כל היהודים שיגיעו לישראל. כן, לא היה חוקי. לא היה חוקי, הכל לא היה חוקי. אז רגע, בווינה הייתם 10 חודשים או שנה וחצי? לא, 10 חודשים. 10 חודשים. כן. ואז שנה וחצי הייתי בלינץ. היינו מווינה, עברנו ללינץ. בלינץ, אז היה מחנה כזה... מה שהיה קודם השואה, צריפים, ו... אבל זה היה מיועד בשביל, היה טוב אז, אבל אז היה, אני זוכרת שהיו לוקחים אותם לא רחוק ברגל לראות את המשריפות ואת המחנות בלינק, כן? של האוסטרים היו יותר גרועים מהגרמנים, הם היו מאוד... ואז עשיתי בלינץ, מהבית ספר עשיתי סקי, לקחו אותנו לעשות סקי. וידעו שאני יהודיה, הייתי יהודיה בטיול, בסקי הייתי יהודיה היחידה. ולמדתי לרדת במקום ראשון, ובא ילד גוי, אוסטרי, הוא ידע שאני יהודיה, וידע שאני מאיזה בית ספר אני באה, מאיפה, מאיזה מחנה, הוא עשה לי עם המקל פיסקה שאני לא אעבור אותו. ונפלתי ושברתי את הרגל, רגל שמאל, כל הירך, הכל שברתי, אבל ירדתי למטה, ושוב דובים, דוב, לבן, והיה, כולם לא האמינו, הייתי כמה פעמים, כנראה מלאך המוות מפחד ממני. וימשיך לפחד מכולם. והיו צריכים, אנשים לא יכלו לרדת לשם, אז הרים, קופטר בא עם סידור כזה מין חבלים, והשכיב אותי על איזה כזה שק, אלונקה כמו שק, והרים אותי, אבל עד שבאו עזרה, ועד שזה,
אני הייתי בשדה של, של דובים. לבד? לבד הייתי, כן, אני נפלתי, התגלגלתי למטה למטה, לא שלטתי על עצמי. וירדתי עד היער. ואז עשיתי את עצמי עוד פעם כמתה, ומזל שלא נפצעתי, רק שברתי את ה... שברתי שברים. נכון, שלא איבדת דם. לא איבדתי את הקרה ולא נפצעתי, כי אם הייתי נפצעת, היה לי דם והיה מריח דם והיה גומר אותי. כנראה שלא הייתי טעימה מספיק, אז השאיר אותי בחיים. היית רזה. והרים אותי והביא אותי. איך מצאו אותך בכלל? לא, חיפשו. לא היה כל כך קל. זה מה שאני מספרת, אני לא יכולה לפרש, זה ייקח חודש ימים כל הסיפור. כן. והביא אותי לבית חולים בלינץ. ואז... נעשה הפסקה. בסדר. היינו בלינץ ובפציעה שלך. בפציעה. שלקחו אותך לבית חולים. בדיוק. אז מה היה? ואני סבלתי תמיד. שמו לי גבס לארבעה חודשים. היה לי גבס עד הנה. כל החלק, התחתון עם הרגל. ו... אם מי רצה לנצל את זה, לנתח אותי בשקדים. תמיד סבלתי, יש לי שקדים עד היום, שקדים גדולים. והיא רצה שינתחו לי את השקדים, שאני לא אסבול מדלקות. ואני פחדתי, עד היום אני פרדנית, למרות שאני אחות במקצוע. מזה ו- פחדת? מזה פחדתי. מהדובים לא? מהדובים לא, וברחתי עם ה... עם הגבס ברגל עד שהגעתי הביתה איפה שגרנו. קיבלה, אמא שלי הייתה בשוק, זכרונה לברכה. וטוב, חזרתי, החזירו אותי בחזרה לבית חולים, והבטיחה לי, והרופאים שם, האחיות, אז הבטיחו לי לא לנתח לי את השקדים. בת כמה היית כבר? בת 11, 10 וחצי. 10.5 הייתי, 11, לא. 11? כן. 11, כי היינו... ואז זהו, אז הורידו לי, אחר כך שחררו אותי, והלכתי עם קביים, והסתובבתי עם קביים, הלכתי לבית ספר עם קביים, הבית ספר היה בתוך המחנה, בתוך הבסיס, איפה שאנחנו היינו. זה לא היה מחוץ למחנה כמו בווינה. בלינץ היה מחנה גדול כמו חצי רננה. היו צריפים והיה בית ספר, היה הכל. בית חולים, בית ספר, לא בית חולים לאשפוז. אבל זה היה כולם יהודים? כן, כל היו שברחו מכל מיני... כי את אמרת שהיית בסקי, אז לא היו יהודים. בסקי לא, היו גם יהודים וגם נוצרים. אני הייתי... בבית ספר הזה הייתי יהודיה לבד שהשתתפתי בטיול, בסקי. את מבינה? בטיול, לעשות סקי, אני הייתי היהודיה היחידה. כולם לא עשו סקי. רק אני ועוד הרבה ילדים. פשוט הצטרפתם לזה. כן, אני הצטרפתי לחוג הזה. אבל הבית ספר שלמדת יום-יום זה היה בית ספר יהודי. בית ספר יהודי של הג'וינט. של הפליטים. שבאנו, שגרנו שם. Mm-hmm. היו כל מיני, מהונגריה, מפולניה, אפילו היו מגרמנים שנשארו אחרי המלחמה ושרוצים לעלות לישראל, כי זה היה, ג'וינט טיפל בכל המשפחות האלה, זה הכל היה על החשבון של הג'וינט, הטיסות. ואז אחותי התחתנה והיא הייתה בהיריון, וכשבאנו ארצה, היא הייתה בחודש התשיעי. ורצו אותה להסיע באווירון, לא באונייה, ואם היא לא הסכימה, כי היא לא רצה להשאיר אותי לבד עם הדודה באונייה, ולהשאיר אותה לבד עם המטוס, אז היא באה איתנו באונייה, והחזיקה מעמד, באנו ארצה, והיא ילדה אחרי חודשיים, לא, חודש, את ההתחלה תשיעי, והיא ילדה בסוף תשיעי,
והגענו לארץ, בינתיים שהיינו שם בלינץ, גם כן, אבל הג'וינט, הכל על חשבון ג'וינט, אנחנו לא היינו צריכים לדאוג לשום דבר, לא אוכל, לא חינוך, לא לימוד, לא כלום. כן. הגענו ארצה ונסענו באונייה, אז הבריטים עוד היו. בארץ הם לא נתנו להיכנס באקסודוס, אנחנו באנו באונייה של אקסודוס. באיזה שנה עליתם, אמא? ב-49. ב-49? כן, ינואר 49. ובאנו, היה, הביא אותנו לבית עולים, בית עולים רעננה, ברחוב מוצקין. היה בסוף מוצקין, היה בית עולים. זה היה חורף, קשה גשם וחורים, חורים ב... זה עוד משהו. אמרו שהבריטים עלו על אונייה לבדוק, לא רצו לתת לנו לרדת בנמל, שהגענו לנמל. והודיעו לנו שבדרך להביא בצל, בצל, שלכל אחד יהיה בצל במזוודה. כי הבריטים לא אוהבים בצל מסריח. ושיריחו את הבצל, הם ירדו ועזבו אותנו. וכך, לא אשכח את הקטע הזה. זה לא יאומן. כן, זה דברים שלא מתקבל לדעת. אנחנו הגענו, הוריד אותנו, הביא אותנו מנמל חיפה, ישר לבית עולים ברעננה. עכשיו, היה חורים היו אוהלים, ואחותי הייתה... משהו לא בסדר, יונה. זה בסדר, קיבלת פרחים יפים. תודה. טוב, עכשיו הגעתי ללינץ, הייתי עם הגבס, נגמר הסיפור, אחרי כמה חודשים הגענו ארצה, אנחנו מדברים. אתם כבר ברעננה. ברעננה עם האוהלים, אז אמי ז"ל הלכה לחפש מקום לאחותי כי הייתה בחודש התשיעי, והיא החליטה לא... לא לישון איתנו באוהל עם הגשם שיורד על הראש שלנו, והיא הלכה בלילה עם החתן, עם בעל של אחותי, ז"ל לחפש מקום. והיא מצאה מקום באיזה צריף בבית עולים, חזרה כל כך מאושרת, לא היה דוגמתה מאושר שהיא לא תישן איתנו באוהל, שיש לה מקום בצריף. והיא השיגה מיטה. גם ברעננה? ברעננה, בבית עולים, כן, בתוך הבית עולים. וזהו, ואחרי שבוע נסע לחדרה, והיא ילדה שם, וזה הבן פה. אחותי לא הרגישה טוב, והיא התגרשה אחר כך, והוא היה אצל אמא שלי, גידלה אותו, כי זה היה בן... השם של אבא שלי, והוא היה נכס בשבילה. כל נכד הוא נכס לסבתא, אבל כן. הוא היה מיוחד בשבילה, כי היא התאמנה, היא הייתה בת 30, היא הייתה צעירה, ושהוא נולד הייתה בת 45, אז היא, כשאחותי התגרשה, זיכרונה לברכה, היא רצה להתחתן פעם שנייה, אז בעלה, זה אבא של שוש, הוא לא רצה, הוא רצה את אחותי, אבל לא את הילד. אז אמא אמרה, אין, אני אגדל אותו, הוא מגיל, עד גיל 10 הוא היה אצל אמי, ואני, הוא היה עם כולנו, הדודה גם עזרה, וגם אני הייתי בת 14 אז, והוא בשבילי כמו הבנים שלי, הם בכלל, גם בת אחותי. הם מאוד קשורים. אני לא רק דודה. כן. תמיד הייתי בשבילם הכל. אבל היא משהו מיוחד. הבת אחותי היא מאוד חמודה. וגם הבן, וזהו. והם ביניהם מאוד, יש קשר כמו ארבע אחות. הבן שלי, ארז,
שנמצאים, אנחנו היינו באים לשם, תמיד היינו נוסעים גם לקנדה לבקר אותם. זהו. אז איך נקלטתם בארץ? בארץ נקלטנו יפה, הלכתי לבית ספר לחיות, ובשנת 50... באיזה גיל הלכת לבית ספר החיות? בגיל 17 וחצי. ולפני זה גם עוד למדת משהו? למדתי, כן, נכנסתי לבית ספר. עוד עשיתי שנתיים תיכון. ברעננה? ברעננה היו ארבע ילדים בכיתה ח', היינו זין וח' למדנו ביחד, כי לא היו ילדים. אני למדתי בית ספר יבנה בשנת 49. אז היו שמונה ילדים מכיתה ח' ועוד איזה עשרה ילדים מכיתה ז', אז שילבו את זה ביחד. כן. ולמדנו. ואחר כך הלכתי, החלטתי ללמוד בית ספר לחיות, כי ראיתי הרבה צרות בדרכים. אמרתי, בשביל לעזור לנשים, אני רוצה ללכת בדרך הזו. יפה. איפה, באיזה בית ספר? בהדסה תל אביב, בבלפור. אה. כן. טוב. ואז הייתי ב... יש לי עד היום חברה שלמדנו ביחד, אבל אני לא סיימתי כי אמא שלי החליטה לסייד את ה... אחר כך עברנו לגור בשיכון עמידר, גם ברעננה בסוף. היום כבר בנו וילות, אם את מכירה, בסוף מוצקין. כן. יש שכונת אריה ומאחורי זה יש שיכון עמידר. זה היה צריפים שוודים. אז גרנו בצריף, במספר 20, על הכביש. זה היה ככה, עברו, ואחרי זה אני הלכתי ללמוד לבית ספר. אז זהו. שאמא הלכה לסייד, היא עבדה בתור טבחית. מול רחוב מוצקין היה מוסד תלפיות שהביאו ילדים יתומים מהמחנות ריכוז. היא הייתה גם עם בית וגם בישלה להם וגם נילה להם את המוסד. זה היה ממש על הכביש. שאת מכירה רחוב הרצל? כן. יש שם מקווה? כן. שם זה היה. והיא החליטה לפני פסח. לא היו סולמות כמו שיש היום, לקחה כיסא על שולחן ועוד כיסא ולהגיע לתקרה לסייד, נפלה ושברה את היד וקיבלה מכה בראש ולא התייחסו לראש כי היא קיבלה זזוע מוח, היא שברה רק את היד, הלכה עם גבס חודש ואחר כך חזרה לעבודה ו... לא התייחסו בכלל למכה לראש, זה היה בשנת ב-58. ואז, שנה אחרי זה, התחילה לקבל כאבי ראש, כאבי ראש, כאבי ראש, והתברר שהיה לה קריש דם במוח, וזה לא התפזר, במקום להתפזר, נהיה סרטני. גוש סרטני, ואז לקחו אותה, היא הייתה בית חולים בתל השומר, אז מאיר עוד לא היה קיים, והחליטו שעשו לה בדיקות, זו בדיקה מאוד קשה, אז היום זה פחות מסוכן, שמכניסים אחת דרך החוליות, לקחת חומר מהמוח לבדיקה, ואיבדה את הכרה, ואז היא הייתה ללא הכרה, והייתי צריכה להכניס אותה לבית חולים גריאטרי, כמו שהיום יש. אבל היום הלכתי לחפש מקום בשבילה, והייתי עמומה, מה שאני נתקלתי במקומות כאלה, במגדיל, איפה שאני עבדתי, לא היה, סגרו, משרד הבריאות סגר את הבית חולים, אבל שלחתי לראות בתי אבות, בתי חולים גריאטריים, בשביל להכניס את אמא שלי, היא הייתה בסך הכל בת 50. ואמרתי, מה ש... ועבדתי וראיתי שעשו, ודווקא זה היה אח שהוא, הוא היה
היה אר והוא פתח בית אבות הזה, והיו הרבה מגבעתכנים שם. ושראיתי שעושים מהמים של הביצים, עשו מזה תה, וראיתי שהחולים, 60 חולים בחדר, אמרתי, אני לא אכניס את אמא שלי במקום הזה. עזבתי את הבית ספר לחיות וטיפלתי בה. לקחתי אותה הביתה וטיפלתי בה, והמשכתי עם בן אחותי, הוא זוכר, הוא היה ידע הרבה, הוא מדברים על זה, שאנחנו נפגשים. והיא הייתה אומרת שאני אחזיק אותה, היא קופצת לתקרה, למה אני לא מחזיקה אותה? כי המוח עבד, היא הרגישה שהיא עפה באוויר, אבל היא לא עפה. זהו, זה לקח, היא נפטרה עם אור נקי כמו תינוק, טיפלתי בה כמו שהיה מגיע לה. אחותי גם עזרה לי קצת, אבל זיכרונה לברכה. דברים רעים לא מדברים על... מתי? היא הייתה... אז כמה היה... זמן ככה שנפטרה? זה היה שנה וחצי, כמעט שנתיים, שנה ועשרה חודשים. ואת כל הזמן הדודה, היית איתה כן, ו... כן, הייתי איתה כל הזמן. הדודה גם עזרה לי, אחותה. עכשיו, שהיא נפטרה, אז ישראל אומר, מה תעשי עם הדודה עכשיו? היו לי... אז אמרתי, אני לקחת אותה אליי הביתה. היא הייתה צריכה לקבל פיצויים, לקחת אותה אליי הביתה עד שהיא קיבלה, ואז חשבתי להכניס אותה לאיזה מקום ראוי, טוב, עם כסף. וזה סיפור אחר, והיא אחר כך שהיא קיבלה את הכסף, אז היא הלכה, אחותי לקחה אותה אליה, וזהו, היא הייתה שמה. ומה רציתי עוד לספר? עלייך. מתי עלייך. את התחתנת? אני התחתנתי בשנת 55. 15 ליוני 55. והוא, ישראל עזר לי הרבה מאוד עם האמא. היינו גם שכנים. הוא היה מורס למישהי אחרת. את השכנה שלי הייתה בחורה יפהפייה. ואני אז הלכתי, למדתי נגינה בגבעתכן, אצל גיטה קרמלי. היום הבן שלה גר שם. אם עוד הייתי הולכת לעבוד בחופש פסח, הייתי מוציאה תפוחי אדמה מהאדמה בשביל להרוויח את השיעור של הקינוך. וכשהייתי באה, כמה שניקיתי עם המברשת, נשארו עוד סימנים בציפורניים. הייתה אומרת לי, זיכרונה ברכה, מרים, את את השיעור שלך הרווחת, נכון? ככה הייתה אומרת. כן. זהו, והמשכתי ללמוד נגינה, כי מאוד, מאוד אהבתי, 10 שנים, ואחר כך מתחתנים, יש ילדים, יש... החיים לא קלים. את הבית ספר לאחיות סיימת או לא, לא סיימת? לא. לא סיימת, לא חזרת לזה? לא, רציתי לחזור, חזרתי, ואמרו לי, אחות הראשית, ניתן לך לעבוד במחלקה, ועבדתי במחלקה. למדתי שנתיים, היה לי חסר עוד שנה לסיים. כן. ואז היה טעות של האחות הראשית, כי אני הייתי מאוד, מאוד אהובה שם, הייתי תלמידה טובה, ממושמעת, ולא היה לי שום בעיות. ואז האחות הראשית, היו באים לבקר אותי בבית, שבאו לבקר את אמא והיו עוזרים לי, גם עזרו לי, ואמרו לי, מרים, אחרי הלוויה, את באה, את חוזרת, ולהתחיל, הייתי זקוקה לכסף, הייתי במצוקה קשה, כי היה לי את הבן אחותי, לעזור לו ללימודים ואת הדודה, היא לא, אז עוד לא קיבלה ביטוח לאומי, אז לא היה עוד הסידור הזה, לא ידעתי גם מה לעשות, והתרשמתי שנתנו לי לעבוד בתור אחות, כי בתור תלמידה ממש הצטיינתי בכל העבודות, בכל הטיפולים. אז התחלת לעבוד כאחות? אז התחלתי לעבוד כאחות. איפה עבדת? בהדסה. בתל אביב? בתל אביב, כן. אחרי שנתיים, נחשבתי לה לא מוסמכת, אחות מעשית. וגם עבדתי פה ברננה. אחות.
קופת חולים, עד שהבת שלי התחתנה. איפה, בשואלי? כן, בשואלי. יש שם, עד היום אם אני לוקחת ואני מופיעה במחשב, כי אני רוצה, אני משלמת. אז את מהפרסונל, למדת, אבל זה היה לפני 30 שנה, אני עוד מופיעה. כמה זמן עבדת שם? בקופת חולים? משנת 50 משנת 64 עד 70. ובשנת 70 הלכתי ועבדתי בבית חולים לילות, כי לא, 70 עד 80 עבדתי בבית חולים, כן. בבית חולים? וגם בבית חולים, וגם הייתי עושה שישי לילה, שישי שבת. איפה, במאיר? גם במאיר. וגם שלוש פעמים בשבוע בקופת חולים בצ'שואלי. הייתי עושה, עד 10 הייתי עובדת ביקורי בית, שאנשים לא יכולים לבוא לבית ספר, לא יכולים לבוא לקופת חולים, לקבל טיפולים או זריקות אינסולין. היום עושים כבר לבד, אין בעיה. אז הייתי הולכת ביקורי בית, והייתי חוזרת ב-10, מ-10 עד 11 וחצי הייתי עושה אקגה, ובא הביתה, אני לא רציתי שהילדים יבואו מהבית ספר עם צודלת סגורה. תמיד באו, הייתי תמיד בבית, דקה. ומה בעלך עובד? עבד? הוא עבד נהג מסעית, הוא היה תמיד בדרכים. כן. בשארם, בסיני, היה הרבה, עבד מאוד קשה כל השנים. ולא היה לו זמן בבית להיות, היום הוא בבית, כבר 20 שנה הוא לא עובד. מתי נולדו הילדים? 50, הבן הגדול ב-57. מה שמו? מה שמו? משה זאב. משה זאב. ב-13 לאפריל 57, והבת ב-23 לדצמבר 58. מה שם הבת? דליה. דליה. והארז ב-30 למרץ 62. והם די קטנים, אבל הייתי צריכה להסתדר, כי הוא עבד על מסעית וכל כך. נהג מסעית לא מציאה גדולה היום. כן. הוא עבד יותר בשביל מס הכנסה בביטוח לאומי. והילדים למדו פה ברעננה, כן, ואחר כך הם כן. תחילים שלנו. הגדול נולד בהדסה, איפה שעבדתי, בקריה, היה בית חולים הקריה, עדיין קיימת, אבל נדמה לי שהפכו את זה בקריה, ושניהם נולדו במאיר. לא במאיר, שהיה, היום זה גריאטריה גם. בית חולים, איך קוראים לזה? בכפר סבא, אפשר בית יולדות? לא משנה, כמה... עשו מזה בית חולים גריאטריה. אנשים להשתקם, הם... משקמים אותם, כי כל הילדות עברו למאיר. כן. אז זהו. אוקיי, אז הילדים עכשיו גם כן, הילדים התחתנו ויש לך נכדים? התחתנו, יש לי 8 נכדים מקסימים. ילדים מקסימים ונותנים, אין לי מילים. הבנתי שחלקם גרים ברעננה. גם גרים ברעננה. יש לכם סניף בארצות הברית. כן. 4 בארצות הברית ו4 ברעננה. ומקסימים, זה אין לי מילים. ברוך השם. כן, באמת ברוך השם. זה החמצן שלי. שהם באים ואני כמו חברה איתם, אז אין לי מילים. קיבלו גנים טובים. כן, גם להורים שלהם לא חסר גנים טובים. כן. אז הכל עובר, כן. מדור לדור. כן. נכון. כן. זהו. רוצה עוד משהו לספר על, על ההווה או, או שנסכם? את רוצה עוד משהו לספר על... החיים לא קלים. החיים לא קלים. באמת, רציתי באמת, אם את יכולה איכשהו
לעשות איזה סיכום קטן, או לתת איזה מסר לדור הצעיר. מה את יכולה להגיד להם? לאור מה שאת עברת. כן, את האמת שאני באה לארצות הברית, שהייתי באה לבן שלי, ולא פעם אומר, תשארו פה, תגורו איתנו, יש לו בית גדול, אמרתי לו, המקום של היהודים צריכים להיות בישראל. את האמת, שאני, אנחנו היינו באים לטיולים, הייתי שומעת עברית בכל מקום, ואז היו עוד, היינו בטיול בבניינים, בתאומים, ואיפה שאת הולכת, במוזיאונים, בהצגות, את שומעת עברית. כאילו, בטיולים, רק עברית, בוושינגטון, את, בבית הלבן, את שומעת רק עברית. אמרתי, מה זה, מה קורה, איך אפשר לגור, לטייל ולחזור הבית. הבית של היהודים זה רק בישראל. אין. אין מקום יותר בטוח, ואני מקווה שיהיה המשך להיות בטוח. רק פה. ומה שאני רוצה, שיש שלום בית גם בממשלה, שיש שלום בית בארץ, ושיהיה קצת שלוות נפש בכל בית ישראל, בכל העולם. מאוד חשוב. אמן. זהו, מאוד חשוב. את האמת. יש לי בת אחות בקנדה שגרה כבר 30 שנה, שם 35 שנה. יש לה ילדים, ובת אחת חזרה לתשובה, היא הייתה פה בירושלים, אבל היא לא, היא הייתה פה עם 3,000 בנות בירושלים, והיא מאוד אוהבת את ירושלים. והיא חזרה ללמוד, והיא תחזור לירושלים. היא לא תוותר. לא, לא תוותר. ואני מקווה מאוד שגם הנכדים שלי, שהיינו באים שם, ארז אומר לי, אמא, אין דיבור באנגלית עם הילדים שלי, רק עברית. אני מקווה שהם יחזרו. כל פעם שהם באים לכאן, חוזרים, הם לא חוזרים כמו שבאים. חוזרים בחזרה בלי מצב רוח, לא כל כך שמחים. כשהם באים לעינה מאוד שמחים. ואני מקווה שיבוא יום ויגורו בארץ, יגורו ואני עוד אזכה לחיות קצת, להבין ולדעת ולהיות כמו שאני עכשיו, שלא יהיה יותר גרוע. אני מקווה שהראש ימשיך לתפקד כמו שהיום ולא כמו הרגליים שלי. הרגליים לא מתפקדות. אינשאללה. ושתצליחו בכל מעשיכם, אתם עושים דבר נפלא. אין. אוקיי, תודה רבה. תודה גם לכם. זאת אני לפני 50 שנה. היום 75. כן. נו, אז אני אמרתי. זה משה הבכור, נולד ב-13 לאפריל 57. זו דליה, ביתי, נולדה ב-23 לדצמבר 58. וזה ארז, נולד ב-30 למרץ 62. טוב, זה תמונה מהבר מצווה של הבנים של הבת שלי, זה אני וישראל וישי ורון, שיהיו בריאים. כן, עכשיו זה התמונה של הילדים של ארז, שיהיו בריאים, זו רחלי, שנולדה ב-30 למרץ, היא בת 21, זהו. כן, וזה לירון, שנולד בראשון לאפריל, ושם אריאל, נולד בראשון אוגוסט בשנת
בן 13, 12. וכמה היום? בן 12. בן 12. וגבריאלה, שהיא ב-24 בספטמבר, השנה 2010, הייתה בת 8. שכחתי להגיד שרחלי בת 21, נולדה ב-30 למרץ, ולירון ג'אש הוא בן 18, נולד בראשון ל-30 לאפריל. אפשר? טוב, עכשיו יש לך את להב, שהיא לפני הצבא, בת 18, נולדה ב-10 למאי. ועל ידה יש אחיה ליעד, שיהיה בריא, ילד מקסים, נולד ב-15 למאי, שנולדה המדינה. בן כמה היום? היום 23. מי נמצאת לידם? הדודה דליה, אחות של אבא שלהם, שמרה עליהם. זה שני הבנים, משה וארז, ביחד במסיבת יום הולדת של אבא שלהם. ארז, זו תמונה שבאנו לבקר את אמא של סוז, זכרונה לברכה, וזה אני וישראל וסוב ארז ואמא של סוב. עכשיו, קיבלתי לרבוד היום הולדת הפתעה, כל שנה זה לא הפתעה, כל שנה אני מקבל פרחים יפים, והפרחים של ארז עוד לא הגיע, זה יגיע בטח עוד מעט, זה הפרחים של דליה ושל שושי, זה של הבנות היקרות שלי, ושיהיו בריאים ותודה רבה לכם. יום הולדת שלך. תודה, זה לרבות היום הולדת. Thank you very much.